Берегли на Дорані, Анібале Камаком Естетик Центр, Бнебрак, Пиот Ячния, Вехадашот. אנחנו נמצאים ברחוב ארונוביץ' 19 ואני עובדת לפי תיאום. בעיקרון זה מ-3 עד 6, אבל תמיד כדאי להתקשר לפני שאתם מגיעים. יש לנו מבחר גדול של פאות, כל מיני צבעים, כל מיני סגנונות, כל מיני חברות ופעניות, כל מיני סוגי שיער. אני מוכרת פאות רק טבעיות או קסטם, אין לי פאות סינתטיות. המחירים נעים, פאות נורמליות יפות מ-1,000 שקל עד 6,000 שקל. יש פאות יותר זולות מ-150 ויותר, זה פאות יותר ישנות או קצרות או מעורבות או לפירוק. אם אתם צריכים דוגמה להשתמש בטריסים או בסקין, או לתלמידות שלומדות פענות וספרות שרוצות פעה שאפשר להתאמן, אנחנו גם מקבלות פעות למכירה. אתם יכולים להביא פעה ואני אמכור אותה עבורכם. גם אפשר לעשות טריידינג החלפה, אתם מביאים פעה שלכם, אני אומרת כמה היא שווה, על הפעה שלי יש מחיר, אתם משלמות הפרש במחיר. גם אני קונה שיער, אני משלמת 2,500 שקל לקילו ולפי משקל. האורך צריך להיות יותר מ-30 סנטימטר, עדיף שאני אגזור. גם יש לי אביזרים לפאות, יש ראש בובה, יש פלסטיק מעמד שמתקפל. אז מי שמחפשת פאה לא יקרה, אתם יכולות לקנות אצלי. יש פאות גם כמעט חדשות שקנו ולא השתמשו, יש פאות סרט, יש תוספי שיער. אז אנחנו מחכים אתכם אצלנו באסתטיק סנטר. טלפון שלי 050-20-30-007 או 03-677-1440. תודה רבה ולהתראות. Bye.